וכיאה לסיום חיבורו של הרמב״ם בענייני משיח וגאולה וזהותו של מלך המשיח, אז נמצא איתנו כאן המורה דאסרה הרב אליהו בר שלום, שאליהו הוא מבשר הגאולה, ושלום זה שהקדוש ברוך הוא עושה שלום בין עליונים ותחתונים, כפי שהיה במעמד הר סיני, שנעשה החיבור בין גשמיות לרוחניות, שיהיה בתכלית השלמות בגאולה האמיתית והשלמה. הרב בר שלום, אין ראוי ממך לדבר ולומר ולשאת דברים עכשיו. ברוכים תהיו ושלום לכם לכל המשתתפים פה, ובראשם ידידי חביבי רבי חיים צ'יק, האיש שמפעיל פה את המקום וגם ארחיב ממקום ההולך, ברוח, בגשם וגם ברוח כמובן, ירבו כאלה בישראל. וגם תודה רבה לרב המנחה ולרב רחימי על הסיום. אז בואו נתחיל מהסוף, אחר כך נעבור למה שאנחנו מדברים פה בעיר. אם אתם שמתם, רבי יצחק הוא הקריא את הפתיחה ואת הסיום של הרמב״ם, וזה מעניין, הרמב״ם הוא ספר מונומנטלי, זאת אומרת הוא ספר עולמי, הוא ספר חובק עולם, אבל בהתחלה ובסוף כתוב בדיוק אותו דבר, כאילו הוא לא התבלבל הרמב״ם בדרך, הוא התחיל עם משהו וגמר עם משהו. הרמב״ם התחיל יסוד היסודות ועמוד החוכמות, לידע שיש שם שם מצוי. האשכנזים קוראים לידע שיש שם מצוי, ספרדים לא מסכימים לזה. מה זה שם? הוא נמצא שם? הוא נמצא פה? הוא נמצא בכל מקום, מלוא כל הארץ כבודו. ספרדים גורסים לידע שיש שם מצוי, שמו יתברך הגדול והנורא, שהוא מכוסה מאיתנו, ואין לנו שום השגה או כלים לקלוט את האינסוף ברוך הוא, אלא על ידי שם, זאת אומרת על ידי צורפות. אז כך התחיל הרמב״ם, יסוד היסודות, תדע לך, יש שם גדול, אבל זו מהות גדולה שהיא ימצאה את הכל. והשורה האחרונה ברמב״ם, אתה יודע מה יהיה סוף העולם? כולם ידעו שיש שם. בעצם הרמב״ם התחיל עם אותה מילה וגמר עם אותה מילה, מתחיל תדע שיש שם, וסוף כל העולם יכירו וידעו כל השווה תבל שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם והכל הולך מסובב סביבו. כתוב בחז"ל שהתורה תחילתה גמילות חסדים וסופה גמילות חסדים, תחילתה חצת קלה, סופו ויגמור אותו בגיא. שואלים בעלי המוסר, אז מה רוצים להגיד? בסדר, בהתחלה ובסוף יש, אבל באמצע יש שעטנז וקורבנות ושבת, ואחר זה. אז אומרים בעלי המוסר, אם מישהו התחיל וגמר באותו דבר, סימן שכל מה שאתה רואה באמצע זה בעצם הדבר הזה, רק זה בלבושים שונים. אם התורה התחילה בגילות חסדים וגמרה בגילות חסדים, סימן שכל מה שיש באמצע זה בעצם הנושא. אם החדשות מתחילים באותו ידיעה וגמורים באותה ידיעה, זה בעצם המרכז של הכל. וכיוון שהרמב״ם אמר שהוא התחיל יש בורא וגמר אם יש בורא, סימן שכל מה שיש בעולם בכל ההלכות בכל הידע לקרחים באמצע זה הדבר הזה, גילוי שמו יתברך. אבל אני רוצה לומר לכם, אתם כולכם מכירים את חב"ד כמו שאני מכיר את חב"ד. יש לנו שישה בתי חב"ד בבתי אב ברוך השם, ברוסים ולצרפתים, שניים האחרונים שנדחקו עכשיו, ובדרום בצפון הכל טוב ויפה. אני רוצה לספר לכם שלפני חודשיים, קצת פחות מחודשיים, אני הייתי בסבב סבתי, כי שם היה, לימדנו את ה... לימדנו בקרון רייץ את ה... עשינו מבחן לאברכים שיהיה להם סמיך לסידור קידושים. אז בלילה, הייתי שם ככה איזה ארבעה ימים, שלושה ימים, אז בלילה אמרתי לו שאני רוצה להתפלל מה הביא, ואני רוצה להתפלל בשתים, בסבב סבתי. אז אמר לי, תראה הרב, זה כמעט 10 דקות דרך, ואתה עייף אחרי שיעור של 5, 6, 7, 8 שעות, אז יש לנו פה מניין קרוב, עוד 5 דקות. אמרתי לו, לא, אני רוצה להתפלל דווקא שם. אז אמר לי, אתה כבר היית, אמרתי לו, כן, הייתי, ואני רוצה להתפלל שם. אז הוא ניסה קצת לדגדג אותי, אני ליטאי, והוא חמאס. אז הוא אמר לי, אתה מתגעגע קצת לסמסת דתי? אמרתי לו, לא, אני רוצה להתפלל שם. אז הוא שאל אותי, למה שם מתפעלים יותר מהר? למה יש טיפל, שם זה הולך מהר, כן? ופה זה, אמרתי לו, לא בגלל זה. עכשיו הגיע תוקרו אותו, הוא להסתכל, הוא אמר לי, אז למה אתה מתפעל את זה שם?
אמרתי לו, כי שם רואים מה שלא רואים באמצע אמריקה. מה רואים שם שלא רואים באמצע אמריקה? אז אמרתי לו, כל מה שיש פה זה כסף ודולרים וכסף וכסף וכסף. ובסבנתי למול החצי השמאלי, שמתפללים עניינים, יש 200 אברכים יושבים ולומדים תורה. איפה אתה רואה את זה באמצע ניו יורק? מין כולל כזה גדול, שיושבים בחורים ואברכים, עוסקים, נשאר שם, יושבים, אמרתי לו, אני מתגעגע לניגון הזה של בית מדרש שלם שיושבים ועוסקים בתורה. אז הפעילות של חב"ד, אין צורך לספר עליה. אני רוצה לומר לכם, העיר שלנו בת ים עשויה מ-68% יהודים ועוד 42% עלי רוסיה, שרובם כנראה לא, רובם כנראה מקילים לי על הלב, כשאני רואה חילולי שבת, זה מקל לי על הלב קצת. 42% אנחנו נמצאים פה, זה היה פעם 35, זה הלך ועלה בהתמדה. אבל בחודשים האחרונים נהיה שיח אחר של שנאה מול לומדי התורה. מה אתם שווים? למה אתם לא נושאים בנטל? עד כדי כך שבאו ראשי מחלקת המים בבת ים לומר לי, הרב, יש דרישות מהתושבים שאם אתה מתקין מד מים הלכתי לשבת, אנחנו לא משלם מים, אנחנו רוצים רק מד מים שמחלל שבת, רק מים, מד מים הפוך, יש כזה מין... אמר לי, תראה, אני לא דתי, אבל מה אתם יכולים לעשות כנגד זה? כאילו, איך אתם יכולים להתמודד? היה ספרייה של הספרים מאחוריי. אמרתי לה, אתה רואה את זה? זה הכוח שלנו. נכון שאנחנו שורדים 3,354 שנים עם התורה הזאת? תדע לך, היו בעם ישראל הרבה התקפות והרבה דיבורים והרבה פורשים והרבה זה, ובכל אופן התורה הקדושה שלנו שמרה עלינו ושמרה מכל משמר, וזה מאוד מאוד מרגש ומשמח שלחב"ד יש אהבת ישראל גדולה, וזה כולל, סיפרתי פה כמה סיפורים, כולל אהבה לתת ליהודי ארוחת בוקר ולתת ליהודי צרכים, לתת ליהודי, אבל זה לתת עוד דבר, תורה לעם. הייתי לאחרונה תמונה של הרבי עם קרב של רמב"ם תורה לעם, לא של הרמב"ם הרגיל, הישיבתי, רמב"ם לעם, כן, לא של הישיבתי, דווקא של הרמב"ם לעם. ואני רוצה לשאול אתכם, כמובן אתם תביאו לנו מיד את התשובה, מי או מה מאחד את חב"ד עם חסידי בריסק ואת הליטאים עם חב"ד עם הספרדים? איזה דבר יכול לאחד את כולם? ויש לומר, הרמב"ם, שהוא היה ספרדי והבריסק הזורדים אותו, וחב"ד הלכו והנגישו אותו לכל אחד ואחד, כמו שיש היום הנגשת מבנים לכל אחד ואחד, יש רמב"ם. מה אתה חושב שאתה רחוק מהרמב"ם? כל אדם ואדם, אפילו שהוא קורא לעצמו בעל בית או עובד, הוא עמד לפרלסתו, בוא ותלמד שתי הלכות, שלושה הלכות, פרק, שני פרקים, ותראה כמה שזה קל וברור. אז הפעולה היותר יפה בגולת הכותרת של חב"ד היא הנחלת התורה לעם, פשוטו כמשמעו. הרמב"ם דיבר בלשון הקודש, דיבר בעברית, בעברית ברורה, בעברית צריכה, ואנחנו מאוד מאוד מבקשים, גם מרבי יצחק רחימי וגם מכבוד הרב ציק, אתם, אני רואה בה פה בהרחבה, ואני מאוד שמח, רחב לי הלב כשאתם מרחיבים פה. אבל בבקשה, למלות שיעורי תורה, שיהיה נגיד כל שעה עגולה, או כל שעתיים עגולות, או כל 4 שעות, או בוקר, צהריים וערב, כל דכפין, בוא תיכנס לחצי שעה, תאכל משהו ותשתה משהו ותלמד פרק אחד ברמב"ם, לעשות מין כזה, מין מבצע כזה, עם שלטים גדולים למעלה, בכל שעתיים עגולות, מתחיל פה שיעור ואתה מקבל חינם עם כסף. אל תעמוד לקנות פחיות או רוגלח בחוץ. פה יהיה לך למטה, בוא ותישב. ככל שאנחנו נפיץ את התורה הקדושה, רק זה ישמור עלינו. אז שאלו אותי מחלקת המים, איך אתם מתמודדים עם מה שרואים בחוץ? אז לחב"ד בך את השאלה הזאת, עם הארת פנים, עם אהבה גדולה לכל יהודי, עם חיבה אמיתית, עם הפצת התורה, כזה ראה וקדש, ירבו כאלה בישראל. אנחנו שמחים בכם, תעלו ותגדלו ותצליחו ותרחיבו לא רק את הקירות, אלא גם את מערך השיעורים, גם את מערך הלימודים, גם את מערך התפילות. אולי בשבת קודש תעשו מניין גם ב-8 חוץ מ-10 בשביל אלה שרוצים
אבל כל פעמים המקומות האלה יפים ונעימים וטובים ירבו כאלה בישראל עד רע ועשרים להצלחה רבה ברוכים תהיו של כוח גדול למר הדיאטרה מר בר שלום אתה דיברת על מדד המים אין מים אלא תורה מנסים להתקיף אתכם בנושא של מים אבל אתם מביאים את המים חיים את המעיין מים חיים את התורה הקדושה שלנו ואנחנו לא מסתפקים רק בתורה שקיבלנו עד כה אלא מה שנקרא תורה חדשה מאיתית את זה שלעתיד לבוא זוכרים לגילויי תורה ולעומק חדש בתורה ועוד בו העיקר תקף ומיד ממש שלכוח גדול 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 אמר הדעת רע מוכים תהיו